Perek Lamed Alef. וידבר אדוני אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. וידבר משה אל העם לאמור, החלצו מאיתכם אנשים לצבא, ויהיו על מדיין לתת נקמת אדוני במדיין. אלף למטה, לכל מטות ישראל תשלחו לצבא. וימסרו מאלפי ישראל אלף למטה, 12,000 חלוצי צבא. וישלח אותם משה אלף למטה לצבא, אותם ואת פנחס בן אלעזר הכהן לצבא, וכלי הקודש וחצוצרות התרועה בידו. ויצבעו על מדיין, כאשר ציווה אדוני את משה, ויהרגו כל זכר. ואת מלכי מדיין הרגו על חליליהם, את אבי ואת רקם, ואת צור ואת חור, ואת רבע, חמשת מלכי מדיין, ואת בלעם בן בעור, הרגו וחרב. וישבו בני ישראל את נשי מדיין ואת טפם, ואת כל בהמתם ואת כל מקניהם, ואת כל חילם בזזו, ואת כל עריהם במושבותם, ואת כל טירותם שרפו באש. ויקחו את כל השלל, ואת כל המלכוח באדם ובבהמה, ויביאו אל משה ואל אלעזר הכהן, ואל עדת בני ישראל את השבי, ואת המלכוח, ואת השלל אל המחנה, אל ערבות מואב, אשר על ירדן ירחו. ויצאו משה ואלעזר הכהן, וכל נשיאי העדה לקראתם אל מחוץ למחנה. ויקצוף משה על פקודי החיל, שרי האלפים ושרי המאות הבאים מצבא המלחמה. ויאמר עליהם משה, החייתם כל נקבה? הן הנה היו לבני ישראל בדבר בלעם, למסר מעל באדוני על דבר פעור, ותהי המגפה בעדת אדוני. ועתה הרגו כל זכר בטף, וכל אישה יודעת איש למשכב זכר הרוגו. וכל הטף בנשים אשר לא ידעו משכב זכר, החיו לכם. ואתם חנו מחוץ למחנה 7 ימים, כל הורג נפש וכל נוגע בחלל, תתחטאו ביום השלישי וביום השביעי, אתם ושביכם. וכל בגד, וכל כלי עור, וכל מעשה עזים, וכל כלי עץ, תתחטאו. ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא, הבאים למלחמה, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני את משה. אך את הזהב ואת הכסף, את הנחושת, את הברזל, את הבדיל ואת העופרת, כל דבר אשר יבוא באש, תעבירו באש ותהר, אך במי נידה יתחטא, וכל אשר לא יבוא באש, תעבירו במים. וכיבסתם בגדיכם ביום השביעי וטהרתם, ואחר תבואו אל המחנה. ויאמר אדוני אל משה לאמור, שא את ראש מלכוח השבי, באדם ובבהמה אתה ואלעזר הכהן וראשי אבות העדה. וחצית את המלכוח בין תופסי המלחמה היוצאים לצבא ובין כל העדה, והרמותה מכס לאדוני מאת אנשי המלחמה היוצאים לצבא, 1 נפש מחמש המאות, מן האדם ומן הבקר ומן החמורים ומן הצאן. ממחציתם תיקחו, ונתת לאלעזר הכהן תרומת אדוני. ממחצית בני ישראל תיקח 1% מן ה50, מן האדם, מן הבקר, מן החמורים ומן הצאן, מכל הבהמה, ונתת אותם ללוויים שומרי משמרת משכן אדוני. ויעש משה ואלעזר הכהן כאשר ציווה אדוני את משה. ויהי המלכוח יתר הבז אשר בזזו עם הצבא, צאן 600,000 ו70,000 ו5,000, ובקר 72,000, וחמורים 1,60,000, ונפש אדם מן הנשים אשר לא ידעו משכב זכר, כל נפש 32,000. ותהי המחיצה
חלק היוצאים בצבא, מספר הצון 300,000 ו-30,000 ו-7,500. ויהיה מכס לאדוני מן הצון 600,570, והבקר 630,000, ומכסם לאדוני 270, וחמורים 30,500, ומכסם לאדוני 160, ונפש אדם 16,000, ומכסם לאדוני 230 נפש. וייתן משה את מכס תרומת אדוני לאלעזר הכהן, כאשר ציווה אדוני את משה. וממחצית בני ישראל אשר חצה משה מן האנשים הצובעים, ותהי מחצת העדה מן הצון 300,000 ו-30,000, 7,500, ובקר 630,000, וחמורים 30,500, ונפש אדם 16,000. ויקח משה ממחצית בני ישראל את האחוז אחד מן החמישים, מן האדם ומן הבהמה, וייתן אותם ללוויים, שומרי משמרת משכן אדוני, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקרבו אל משה הפקודים, אשר לאלפי הצבא, שרי האלפים ושרי המאות. ויאמרו אל משה, עבדיך נשאו את ראש אנשי המלחמה אשר בידינו, ולא נפקד ממנו איש. ונקרב את קורבן אדוני, איש אשר מצא חלי זהב, את צעדה וצמיד, טבעת עגיל וחומז, לכפר על נפשותנו לפני אדוני. ויקח משה ואלעזר הכהן את הזהב מאיתם, כל כלי מעשה, ויהי כל זהב התרומה אשר הרימו לאדוני 16,750 שקל, מאת שרי האלפים ומאת שרי המאות. אנשי הצבא בזזו איש לו. ויקח משה ואלעזר הכהן את הזהב מאת שרי האלפים והמאות, ויביאו אותו אל אוהל מועד זיכרון לבני ישראל לפני אדוני.